אחד הדברים הנפלאים ביותר שהתורה מעניקה לנו, זה אקטואלי לעכשיו, זה אקטואלי לכל החיים. המצווה הזו של לשמור את הפה מדבר לשון הרע. הציבור מודע לזה, יש היום את כל הסטיקרים הגדולים, לשון הרע לא מדבר אליי, וכו' וכו' וכו'. בגדול, אדם צריך לדעת שלשון הרע זה אחד הקטסטרופות הכי גדולות שיש לאדם בחיים שלו. אני זוכר שנסעתי עם נהג מונית ושאלתי אותו, תגיד לי איזה חטא כמעט כל אדם עושה כמעט כל יום הרבה יותר חמור מחזיר. היה איזה נהג דווקא לא דתי, התברר שהוא צאצא של איזה צדיק גדול, הוא אמר לשון הרע. אמרתי לו, יפה מאוד. לשון הרע הרבה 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 יותר חמור מהמושג הזה שיקר חזיר. חזיר לעומת לשון הרע זה כמו קפצונים מול פצצת אטום. חזיר לעומת לשון הרע זה כמו קפצונים מול פצצת אטום. חזיר אף אחד לא אוכל, מה פתאום חס ושלום. חונכנו על זה, לשון הרע פי אין סוף יותר עוצמתי מזה, פי אין סוף יותר מחריב מזה. האדם פותח את ספר הזוהר, כמו שהביא החפץ חיים, עומד נפעם מה זה הדבר הזה של לשון הרע, מה זה פועל בשמיים, איזה חורבנות זה ממית, איזה אסון זה ממית עליך, מה זה עושה לעם היהודי. די לנו שאנחנו נזכור שאנחנו עדיין נמצאים בגלות, עדיין נמצאים בחומת בית המקדש השני. די לנו שנזכור שזה נוצר בגלל חטאי הפה, וזה עדיין ממשיך, הגלות הנורא ממשיכה בגלל חטאי הפה. בית המקדש מתעכב לא בגלל שמחיילים שבת בדיזינגוף, לא בגלל החוסר צניעות, זה עבירות איומות ונוראות, אבל לא זה מה שזה מעכב. מה שמעכב את בית המקדש, תשאלו את כל הצדיקים, זה הבאדם לחברו שלנו. זה שאני מדבר עלייך ואת מדברת עליו, הוא מדבר עליו, הוא כותב עליו, הוא שולח עליו. לשון הרע בגדול, זה שאתה אומר את האמת המוחלטת. אתה לא מגזים בשום מילה. אתה אמרת את האמת. זה גנב וזה מושחת וזאתי כזו והרבא הוא ככה. אמרת הכל נכון. אבל זה מה שהתורה אומרת לך לא לעשות. זה מה שאלוקים שונא שעושים. ולמה? החפץ חיים מסביר דבר, קשה להוציא את זה מהפה, אבל אין לי ברירה. הוא מביא זוהר הקדוש. הזוהר הקדוש אומר שכשבאדם מדבר פה לשון הרע, הוא יכול לעורר בשמיים מלאך. שהמלאך הזה מתעורר, קוראים לו סכסוכה, ועולה ומתחיל לסכסך. מה הוא מסכסך? הוא מגיע לבית הדין העליון, פותח ספרים של בני אדם ואומר, תגידו לי, בית הדין, למה הבאדם הזה X שגר ברחוב Y עדיין חי? לפי העבירות שלו, לפי מה שכתוב בתורה, הוא כבר מזמן צריך להיענש על החטאים שלו. למה הוא עדיין חי? בית הדין לא יכול לענות לו תשובה כי אין תשובה. אז מה האמת? אם באמת מגיע לו להיענש, אז למה הוא חי? כי בורא עולם הוא רחמן, הוא אבא. הוא רואה את העבירות של הבן אדם, אבל הוא כאילו מעלים עיניים, לא מתייחס כדי לתת לחוטא אפשרות לחזור בתשובה. אבל ברגע שמגיע מקטרג, מלאך, ואומר, מה הפירוש, מה הולך פה, איפה הצדק והיושר? זה משפט פה או לא משפט? אין מה לענות לו, ואז פתאום הבן אדם הזה מתחיל להרגיש כאבים בראש, אותו מיסטר איקס, שגר ברחוב Y, כאבים בראש, וכואב, כואב, כואב, בהתחלה זה אופטלגין, אחרי זה רופא, צילומים, MRI, והרופא אומר לו, זה 3 חודשים, ואחרי 3 חודשים הייתה הלוויה. אז מי הרג אותו? סכסוכה, אותו מלאך? לא. הבן אדם שדיבר פה את הלשון הרע גרם לסכסוכה להתעורר וגרם לקטרוגים האלה. אנשים שואלים למה יש קורונה, ולמה יש מחלות, ולמה יש אסונות, ולמה כל הצרות האלה. הכתובת נמצאת על הקיר. הזוהר הקדוש אומר, הפה שלכם גורם לכל החורבן הזה. זוהי נקודה ראשונה. נקודה שנייה, בואו נראה את המתנה הנפלאה שיש לך, אם כן תתחיל לשמור את הפה. כן תתחיל להתאמץ, כן תתחיל להשקיע קצת. אומר לנו הגאון מווילנה, יש לו מכתב נפלא שהוא כתב לפני שהוא רצה לעלות לארץ, הוא לא הצליח לעלות לארץ ישראל, אבל הוא השאיר מכתב מדהים. ועד יום מותו צריך אדם להתייסר, ולא בתעניתי בסיגופים, רק ברסן פיו ותאוותו. אדם לא צריך לעשות תעניות, רק תתחיל לשמור את הפה שלך, אומר הגאון מווילנה. תתחיל לשים מחסום על הפה. כל פעם שאתה שומר את הפה שלך, אתה מכפר לעצמך חטאים. אני חוזר. שמרת את הפה שלך מדבר בגנות בן אדם, אתה מכפר חטאים. וזה התשובה וזה כל פרי העולם הבא. רק אדם כמו הגאון מווילנה יכול להגיד לי כאלה משפטים, שזה כל העולם הבא. שזה התשובה. וזה יותר מכל התעניתים והסיגופים שבעולם. אני כל כך רוצה לספר עליך את הסיפור, אני כל כך רוצה לשלוח את ההודעה הזו. אני כל כך רוצה לצחוק. ואני שומר את הפה שלי. והוא מבטיח לנו את ההבטחה. ועל כל רגע ורגע שאדם חוסם פיו, זוכה בשבילו לאור הגנוז, תענוגים אדירים בשמיים, על כל שנייה שאני סוגר את הפה, שאין מלאך או בריאה יכולים לשרש תענוגים בשמיים, שהמלאכים לא רואים את התענוגים האלה. זה מיוחד לך אם תשמור את הפה שלך. ואני יורד לסוף המכתב. אבל העיקר לזכות לעולם הבא בשמירת פיו, וזה יותר מכל התורה והמעשים, כי הפה קודש קודשים. הגאון מווילנה אומר לך שהעיקר לזכות לעולם הבא זה לא בצדקה ולא בשום דבר, העיקר בזה שמירת הפה. אתה יכול להיות הרב הראשי ואתה יכול ללמוד גמרא ואתה יכול לזכות את הרבים, אבל אם הפה לא ישתדל, אני אומר עוד פעם, אנחנו לא יכולים להיות חפץ חיים, אנחנו צריכים להשתדל. אם הפה לא ישתדל לשמור את עצמו, שום דבר לא יכול להגן עליך.
אנחנו חייבים את הנושא הזה, כי זה מעורר קטרוגים עצומים. אבל אם אנחנו עכשיו בחודש אלול, שכולנו רוצים סגולות וכולנו רוצים להתחזק, נתחיל יותר להיות מודעים למה שאנחנו מוצאים מהפה, יותר להיות מודעים פשוט. אתה רוצה לדבר? תחשוב, אולי זה דברי גנאי, תעצור. כל רגע שאתה חוסם את הפה, המאזן שלך משתנה. אתה לוקח לעצמך את הדבר הנפלא ביותר, שמירת הלשון, שזה הגנה אדירה, אדירה, אדירה ביום הדין הגדול. אדירה. בהצלחה אדירה לכולם.